אשכול. אנו נפרדים ממך. מאמין אני כי יוזמותיך ומפעלותיך ימשיכו לתת פירותיהם גם בהיעדרך. יתגשמו המאוויים הכמוסים. בוא יבוא השלום. ישראל ישכון לבטח. ובלבות צעירי ישראל יהדת תוכן דבריך אלה. נגד עינינו מטרה עקרית. קיבוץ נדחים מקצווי ארץ והפיכתם לעם יוצר, נושא עצמו ומקיים חזונם החברתי והמוסרי של נביאיו הקדמונים. ועוד, נוסיף לבנות חברה, ויוכל כל אדם לפתח את מלוא יכולתו, לתרום את תרומתו לכלל. חברה שכל אזרח יתגאה בה, כל יהודי ירצה להזדהות איתה, וכל אדם יכבד אותה. ובזה במפעלותיו ינחמו המשפחה והעם. אחיו של ראש הממשלה בן ציון שקולניק, שעלה לפני שנים אחדות מברית המועצות, יאמר קדיש. בן ציון שקולניק אמר קדיש, נציג הרבנות הצבאית, עושה עתה קריאה בדש בגדו של אחיו של ראש הממשלה.